2, 1, טק. ירון, ספר לי מה אתה עושה. טוב, אז אני ירון, אני מלווה משקיעי נדל"ן בארץ ובאירופה. משקיעים למעשה בכל גיל וכמעט עם כל הון. כאשר הרעיון המרכזי הוא התאמת ההשקעה למשקיע. אני לא מאמין שיש השקעה טובה או לא טובה, אני מאמין במוצר של השקעה מתאימה לי או לא מתאימה לי. איך הגעת לזה? או, סיפור ארוך. אתה רוצה, יש לך הרבה זמן? הכי קצר שאתה יכול. בגיל 25 ביצעתי את השקעת הנדל"ן הראשונה שלי. אני טוען שזו ההשקעה הכי טובה, לא בגלל שהרווחתי בה הכי הרבה, בגלל שהכניסה אותי לעולם הנדל"ן. ומשם הבנתי את הפוטנציאל, הבנתי את פוטנציאל המינוף, הבנתי את פוטנציאל הצמיחה, הבנתי שאפשר להרוויח הרבה יותר מעבודה בהשקעה. ככה הגעתי לזה. בגיל 46 אמרתי שאני רוצה ללמוד את זה בצורה מסודרת, הייתי 27 שנים שכיר, לפני שיצאתי לפנסיה, הלכתי ללמוד את זה בצורה מסודרת במשך שנה, ואז החלטתי שאני מלווה משקיעים. מי הלקוח האידיאלי מבחינתך? אני לא אגיד לך מי הלקוח האידיאלי, אני אגיד לך מי הלקוח שהכי כיף לי ללוות. מדהים. בסדר? הלקוח שהכי כיף לי ללוות זה אותו לקוח שמגיע אליי בשנות ה-20 לחייו, לקוחה, זוג צעיר, שאומרים לי איך אפשר להגיע לדירה. ואני אומר להם, אל תחשבו על דירת מגורים, תחשבו על דירת השקעה, תגידו לי מה אתם רוצים בעוד 10 שנים, מה החלום שלכם, ובואו נבנה את החלום לעוד 10 שנים. כלומר, לדירת המגורים שלכם. אותו זוג, אותו צעיר, אותה צעירה, שלא מאמינים שניתן לרכוש נכס נדל"ני, דירת מגורים במדינת ישראל. כשאני רואה שהם חותמים על החוזה, על דירת ההשקעה, ושהם מתקשרים אליי אחרי 5 שנים, כשהם עשו את האקזיט, או אחרי 9 שנים, או אחרי 3 שנים, לא משנה מתי, ואומרים לי, הרווחנו מעל 1,000,000 שקל, זה הלקוח שאני הכי אוהב. מדהים. וזה מבוסס על סיפור אמיתי. זה מבוסס על סיפורים אמיתיים. סיפורים אמיתיים. סיפורים. וואו, מדהים. לא אחד. מדהים. אשאל אותך שאלה אחרונה, יש לך עכשיו להשקיע 500,000 שקל. מה אתה עושה איתם? הנה, אז אתה שואל את אותה שאלה שכולם שואלים. יפה. אז אני שואל אותך קודם כל מה המטרה שלך? לקבל מזה תשואה כמה שיותר גבוהה חודשית, כאילו. אוקיי, אז זה כבר סוג אחר, זה דווקא לא לקוח בין 25, 26, 27, זה מישהו שרוצה לבנות לו איזושהי רנטה חודשית, פנסיה מבוססת נדל"ן. אז אני מוצא לו את הנכס שיהיה במיקום הכי קל להשכרה, יחד עם זאת שיהיה לו תמיד קל גם למכור את זה אם הוא יזדקק לכסף הזה בעת כזאת או אחרת, עם תשואה יחסית בטוחה ולא משהו שמושתת על שינויים כלכליים כאלו ואחרים בעולם, דווקא לא את ה-Airbnb, אלא את דירת הסטודנטים הטובה, את דירת המגורים הנכונה, שקל להשכיר במקום טוב בעולם דווקא, ולאו דווקא בישראל, כי עם 500,000 שקל, לזוג מבוגר נניח, אוקיי, שרוצה פנסיה, אני לא מכניס אותו עכשיו למשכנתה. אז אני לוקח אותו אולי לבודפשט עם 7% תשואה מסחירות ארוכת טווח אחרי כל ההוצאות, לאו דווקא על מחיר הנכס, אני מחשב תמיד את כל ההוצאות, אולי לאתונה, אולי לקפריסין, מאוד מאוד תלוי גם באופי האנשים, עם מה מתאים להם. יש אנשים שלא אוהבים את בודפשט בגלל המשטר, יש אנשים שלא אוהבים את אתונה בגלל המהגרים, אז כל אחד יש לו גם עוד כל מיני דברים מעבר רגשיים, מעבר להשקעת הנדל"ן. הבנתי. ולמי כן מתאים מבחינת השקעה להשקיע בישראל? זה מעניין אותי, אז אתה רואה, אני ממשיך איתך את ה... לכל אחד זה יכול להתאים באופן כללי. השאלה מה המטרה שלו. לאיזה מטרה מתאים ישראל? אז אני אגיד, צריך לזכור משהו אחד שלא קיים בשום מדינה מערבית, סליחה. מדינת ישראל היא המדינה המערבית היחידה בעולם עם ילודה חיובית. מדינת ישראל בעולם המערבי. האישה בגיל 25 ומעלה מביאה 2.6 ילדים במדינת ישראל. בעולם המערבי זה עומד על 0.607. מטורף. מטורף, פשוט מטורף. ממש מטורף, כן. ולכן במצב הנתון שבו היום אנחנו נמצאים בו, שחסרים כ-200,000 דירות בשוק, אמנם הם מרוכזים בחלק מהמקומות, בעיקר במרכז, אבל כשחסרים 200,000 ושיש לנו ילודה חיובית, ושיש לנו כ-70,000 זוגות מתחתנים כל שנה, וכ-30,000 מתגרשים כל שנה, ושאנחנו יכולים לבנות רק כ-60 עד 50, 60, אולי 65,000 דירות בשנה, אנחנו כל שנה במחסור, אלא אם כן
תהיה איזושהי תוכנית מדינית שתוכל כן. לפתור את הבעיה הזאת. ולכן, הפוטנציאל לעליית מחירים במדינת ישראל הוא מאוד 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 גבוה. יחד עם זאת, השכירות לא מעניינת במדינת ישראל, ולא קונים דירה בשביל שכירות. כן. קונים דירה בישראל כדי להגדיל הון, להכפיל הון. יפה, אז ענית לי בדיוק על השאלה עכשיו, יפה. אוקיי, אז אם עניתי לך על השאלה, אז זה בדיוק למי כן. כן בישראל כן. ולמי דווקא בחו"ל. לתוך זה גם נכנסים עוד שיקולי מיסים. כמה נכסים יש לך? אם יש לך נכסים בארץ, אין לך נכסים בארץ. כן. כי בסוף גם המיסוי אוכל לך לא מעט מהרווח. אז גם את שיקולי המיסוי אנחנו מכניסים בתוך השיקולים איזה נכס מתאים לך ואיפה. מדהים. וואלה, החכמתי. תודה רבה. תודה לך, שמחתי להכיר.